שנראה טבלה מעניינת, נראה מה שחזל אומרים לנו, לפני בית המשיח, לא יומן, ממש מראים שיש קשר בין מיית משיח בשנאת תורה ומצוות. ממש יותר נראה שנאה לתורה ומצוות, וכמובן שומרי התורה ומצוות. זה הגמרא אומרת במסכת סוטה, בסנהדרין. כן, המסע לבני בית המשיח, יראה חטא ימאסו, אלו שמפחדים, יראים החרדים, מואסים בהם, פני הדור פני כלב, המנהיגים של הדור, כמו כלב שהולך לפני האדון, אבל מסתכל איפה האדון הולך. ככה המנהיגים מסתכלים מה העם רוצה, האמת נהדרת, שרה משתולל, מי ששר מרע, ממש אומר, לא לעסוק בדברים רעים, משתולל, עכשיו לא נאמר לי ככה, כל מי ששר מרע, משתולל על הבריות. ותניא רבנן אומר, עוד פעם דור שבין דוד, עוד פעם משיח בו, נערים מלווין ובני זקנים, זקנים ימדו לפני נערים, בת קמה באימה, קלה בהחלטה, אין הבן מתבייש, כן, הלימוד במלחמה, הכל. והמעניין ביותר שהסיכום של הגמרא שם, דור שבין דוד בא, זו תרבה, והמעניין ביותר שיהיה מצב, כי הדין השם עמו, כי יראה כי עוזת יד, ואפס עצור בזו. שיהיה מצב שישראל יהיה מצב של עוזת יד, אין פתרון, בעיות, טרור, מכל הצדדים, ואפס עצור, אין מנהיגים כאורי. כן, נראה טבלה מעניינת, שבאמת מלמדת על המצב הזה. אם כן, יש לנו פה עוד פעם את עניין דרי, והשנאה שלו אליו לא יאומן. פעם אחת בתורה מצאנו, לא יאומן, פעם אחת בתורה, שנאת דרי, כן, היום זה מאוד אקטואלי, רואים את זה, לא, ללא ספק, השנאה של דרי, ספרדי, אזרחי, חרדי, הכל יש בו, שנאת חרדי. פעם אחת בתורה, אריה דרי מופיע. ונובע מקינה, כן, לא יכולים לסבול שאותו פרנק, ספרדי, מזרחי, חרדי, מצליח. אבל עוד פעם לא יומן שבשנה הזאת שריו לריויה, תשע"ו, מופיע מינימלי בתורה. המסוס בא משיח, לא יומן, מינימלי בתורה. ממש רואים בעליל את הקשר בין שנאת דרי, שזה מגלם את השנאה לדתיים, רואים שזה בא לידי ביטוי בדרכים אחרות, והצרות, צרות לישראל, מופיע פה צרות לישראל, ואפילו אפשר לראות ממי, אם כן, צרות לישראל, כפי שרואים פה בהקבלה צרות לישראל, וממי, ישמעאל, כן, לא ספק, שאני אתם ישמעאלים, תראות, יש לנו את הדש, שנמצא פה גם דש שמופיע פה, והפתח, איראן, לא חסר, אפילו האום מופיע פה גם, האום, כן, אפשר לראות את האום מופיע פה, ממש בהגבלה, ואובמה, ללא ספק, לפני שיגמור את הקדנציה שלו, יעשה בעיות לישראל, את האום, כבר רואים את זה, ובתוך זה, ממש בתוך זה, רואים את המשיח, עוד פעם, משיח, משיח. מה כפי שחז"ל אומרים, בזמן שיהיו צרות לישראל, בזמן שלצערנו יפגעו בלומדי תורה, בעירי חטא, חרדים, כל זה כתוב פה, ממש בשנה של תשע"ו, שריה לביאת המשיח, שיביא מסוס, בדיוק דברי הגמרא תואמים את המציאות שלנו היום, וכל זה יביא, התורה אומרת, שעם ישראל כולם ישמעו ויראו, כן, ישמעו מה שקורה, ויביא יראה, פחד, ללא ספק, מה שרואים את ההתחמשות של חיזבאללה והטילים שממש היום אומרים שיכולים לשאת, אפילו אותם ששולחים איראן, יכולים לשאת גרעין, אטום, כן? אם ככה, הסכנות הנוראות לישראל מפתח, מאיראן, מישמעאל, כמובן שנמצאים עוד האום, ללא ספק יביאו את ישראל למצב קשה, התנחלויות, ואדום, אירופה, אמריקה, כל אלה, ובמצב שממש השנאה הזאת, שנאת דרי, כן, זה דוגמה קלאסית לשנאה, לצערנו, לשומרי תורה, לחרדים, רואים היום את כל משהו, ממש בימים האלה רואים את השנאה הזאת, גיור, שממש נותן מקום לגיור דיור, רפורמי, שידוע שזה הרפורמה, זה שהיה מקור כבר גדולים לשואה בגרמניה.
כל הסרות האלה, מי יודע, הן לא מתפתחות. בכל זאת נקווה שכל זה יביא את עם ישראל לשמוע ולהיראות את השם, ואז נזכה למסוס שיבוא עם משיח ביחד, אולי משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ואז ינצל מהסרות של ישמעאל, של איראן, של הפתח ושל דאש, כל אלה, כן, דאש, גם שכבר מאיים, שומעים את האימים של היום אפילו בעברית על ישראל, ולא ספק, הוא מסוגל לעשות את זה. אם כן, ניתן השם באמת שנעשה תשובה שלמה ונגיע מיד לגאולה השלמה ויבוא מסוס ומשיח בישראל.